בוקר טוב. תגיד שלום לחפצי בשואלי. עכשיו אתם תעזרו לי, נועם קוזר ואוהד שם טוב? יפה, זהו. והנה למה אנחנו החלטנו להזמין אתכם לאולפן. אנחנו החלטנו בעקבות אגב נזיפה, לא לנו אישית, אבל נזיפה כללית של יושב ראש ועדת הבחירות, שלא מספיק, אתם לא מקבלים מספיק חשיפה, לא אתם, אלא כל המפלגות הקטנות החדשות. אז החלטנו... אז הנה, אנחנו מתחילים בכם. מי רוצה להסביר מהי מפלגת הפיראטים? ולמה? מפלגת הפיראטים קיימת בהרבה מדינות בעולם. זאת משפחה של מפלגות שהתחילה בשוודיה ב-2006. היום יש לנו נציגים בפרלמנט של האיחוד האירופי, בבריסל ובהרבה מדינות באירופה. לפני חודש נכנס נציג בצ'כיה. המסר העיקרי שלנו זה דינמיקרטיה. דינמיקרטיה. נכון. שמה המשמעות? בואו תן גם לא לדבר קצת. דמוקרטיה דינמית. אפשר להצביע באמצעות האינטרנט. שמתם אותנו ברובריקה של המפלגות הקטנות, אבל למעשה אנחנו אחת המפלגות הכי הגדלות והולכות בעולם. יש באמת, בכל אירופה משתמשים בזה, והרעיון פשוט, השיטה של לשלשל פתק לקלפי, חתיכת נייר בארגז קרטון מיושנת, היום אנשים יכולים לדבר ולהצביע על כל מיני נושאים ולעשות החלטות יחד, דרך האינטרנט. אז מה שאתם אומרים זה שאם אתם תהיו בכנסת, אז למעשה מי שהצביע, או קהל הבוחרים שלכם, הוא קובע מה אתם תעשו. יש לכל אחד שם משתמש וסיסמה, ואנחנו נפעל לפי ההחלטות של כלל חברי המפלגה. עכשיו, למה פיראטים? זה התחיל, לא, אתה דיברת על שוודיה, זה התחיל נדמה לי מאיזושהי תנועת פיראטים של לגליזציה של העתקות או משהו כזה, נכון? וגם לגליזציה של קנאביס, זו תנועה שמדברת על חופש. תעזוב רגע את הקנאביס. לגבי משא ומתן עם אבו מאזן? אנחנו רוצים להעלות את הסכסוך לאינטרנט, גם ביבי, אגב... לפתור אותו באינטרנט הסכסוך? לא, אגב, ביבי כבר התחלה. ביבי העביר הצעת חוק שכל משא ומתן של שטחים תמורת שלום תלוי במשאל עם. הוא העביר את זה. אנחנו מדברים על בעצם משאל עם קבוע כל הזמן על כל דבר, גם על מחירי המים, גיא, וגם על הזכויות של ניצולי השואה. על כל הדברים האלה אנחנו רוצים שהציבור יחליט כל הזמן ולא פעם ב4 שנים לתת לחברי הכנסת בעצם כרטיס. ונגיד שאתם נכנסים לכנסת ונגיד שאתם חלק מהממשלה ונגיד שתיקה אוצר בידיכם. מה אתם עושים? אנחנו מתחלקים בקופה. בעיקר לא מתחלקים ברשות הדיבור. לא, אבל קודם כל גם יהיו יועצים, זאת אומרת באמת יועצים שמבינים בכל תחום. אנשי מקצוע. כן, בוודאי. זאת אומרת לא רק... אני רוצה לראות כמה תמונות שלכם מהיום שבו באתם להירשם כדי לרוץ כמפלגה בישראל. הנה התמונות. מפלגת הפיראטים, שניים רק. אנחנו מחכים לצי, אבל הוא בדיוק... תקעו בסערה. זה היה מהמפלגה של הרב אמסלם. של הרב אמסלם, כן. הרב אמסלם הוא די פיראט, לא איך הוא יצא נגד עובדיה וכל העניין. הרב עובדיה קודם כל. מדי פעם יש לנו התלבטות קשה, אז אנחנו שואלים אם להיות או לא להיות. עכשיו ישראל מבודדת בעולם, כולם יודעים את זה. אנחנו נכניס את ישראל למרכז העניינים העולמי. זה כאילו בדיחה, אבל אתם רציניים לגמרי, נכון? לגמרי. באותה שוודיה שדיברנו עליה, נכנסו כן לפרלמנט. בשוודיה יש נציגים בפרלמנט האירופי. גם בגרמניה, נדמה לי. בגרמניה יש, בכל מדינה עדיין לא היו בחירות כלליות, בכל מדינה יש כבר קרוב ל10%. בצ'כיה, בפינלנד, זה עובד הרבה בבחירות לרשויות המקומיות, שיש עוד 9 חודשים. כי לאנשים יותר קל להצביע על מה קורה בבית ספר ממדיניות החינוך. מאיפה הכסף? רגע, אבל... אין לנו גרוש, אנחנו באינטרנט. נתקענו עם המכונית עכשיו לא, בדרך. ברצינות. אין לנו איך לחזור. רק להירשם, זה הכל עולה כסף. אנחנו כמה עולה היום, יובל קרני שלום? לרוץ לכנסת, כמה זה עולה? בוקר טוב, האמת היא שזה כבר שווה את ההשכמה מוקדמת בבוקר, כי אתה מכיר כבר מפלגה ואם חדשה בישראל, ובכלל, אם, אתה יודע, אם רוצים להצביע לכם, אנחנו לא יודעים מה האות שלהם. פיי. אנחנו הפה בכנסת. כמה עולה? האמת שאני לא יודע כמה עולה להירשם, כמה 5,000 שקל? לא. כשרצים לכנסת זה בעצם חינם, כל מפלגה יכולה לרוץ לכנסת. לרשום מפלגה זה עולה כסף. אנחנו עשינו את הרישום של המפלגה לפני חצי שנה. למעשה, רשם המפלגות פועל באופן שכדאי לכם לחקור אותו בכל התוכניות שלכם. הבן אדם, בעצם עורך דין בכר, פועל בצורה לא חוקית לגמרי. אנחנו שילמנו 70... אתה לא פה כדי להגיד. אנחנו שילמנו 70,000 שקל בשביל להקים את המפלגה. שבועיים אחרינו נרשמו מפלגות בערבים. מאיפה הכסף? הלוואות? גייסנו אותו, אנחנו ממש מאמינים ברעיון הזה. שלכם. אני מפיק סרטים דוקומנטריים ותרבות ואומנות בירושלים. לא, אני דוקטורנט בארצות הברית, אני חזרתי עכשיו בשביל הבחירות. דוקטורנט למדעי המדינה. למדעי המדינה, כן.
אוקיי, ותוכלו לעשות מזה סרט. חבר'ה רציניים, כן, חבר'ה רציניים. חבר'ה, שיהיה בהצלחה. צריך להגיד רק, יש לנו את המועמד המבוגר ביותר, המועמדת הצעירה ביותר, אחוז הברמנים והברמניות הגבוה ביותר. הרשימה שלנו נבחרה... נתונים שכל מפלגה כמובן צריכה אותם. נכון, הרשימה שלנו נבחרה באינטרנט, אנחנו בחרנו את רשימת המועמדים שלנו, כל אחד יכול לבחור ולהיבחר, עשינו את זה באינטרנט, ללא עלות. נספר רגע על המודל, זה הדבר הכי חשוב, אם יהיה לנו עוד שנייה. עוד שנייה, מה? יש לנו המודל של הדינמיקרטיה שאנחנו מדברים עליו, אולי אין לנו מספיק זמן. בעצם תהיה תחלופה, זאת אומרת, תחלופה כל 4 חודשים. אפשר לתת את הכל המפלגה בנושאים משתנה שונים. ומתחדשת. לנציגים שונים. טוב, יש לכם אתר שאפשר לקרוא? www. פיראטים.org. אתה מספר 1 ברשימה? כן. אז זהו, תיארתי לי. זה מספר 2. חברים, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה חבר'ה. תודה. רכם, אתה מצטרף לפיראטים? לא יודע אם אני מצטרף.